אחד הסממנים המובהקים של הרדיפה של האוכלוסייה הערבית היא הוצאת התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. אין הדעת סובלת להוציא תנועה פוליטית רחבה ביותר מחוץ לחוק ללא שום שימוש בשום טיעון, לא פלילי, לא ניהולי, שום דבר, אלא זה בא רק ורק כדי לשרת את המטרות הפוליטית, את האג'נדה הפוליטית של ראש הממשלה ושל הימין בישראל. נסגר ויוחרם כל הכסף של העמותה ונלקח. כסף של תלמידי פסיכומטרי, כסף של סטודנטים שהיו אמורים לקבל מלגות. העמותה יש לה ניהול תקין, כל שנה הפיקה ניהול תקין מרשם העמותות. פתאום ב-17 החרמת כל הנכסים וסגירת העמותה. אני שואל את עצמי, האם עזרה לסטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? האם קידום זכויות סטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? עקב סגירת החברה, אנחנו עדיין מקבלים מאות טלפונים מבתי החולים, מהמשפחות, מהיתומים. החברה לאורך השנים מימנה וסייעה בתחום ההומניטרי ל23,000 יתומים. אנחנו מדברים על הוצאת מוסד אלבלאג מחוץ לחוק. המוסד ניהל את עיתון סוף תלחק ולחורייה, את ירחון אשרקה, שהוא ירחון משפחתי, סוציאלי, מכון המחקר המודרני. לכן בטרו מעבודתם 45 עיתונאים שעבדו בעיתון אשרק, בעיתון סוף תלחק ולחורייה ובירחון אשרקה. לכולם יש תעודת עיתונות ממשלתית. אני חושב אחרי שהוא איבד במידה מסוים, בנה רבה, את הסיפור של האיום האיראני אחרי ההסכם בין המערב לבין איראן, הוא עכשיו מתלבש עלינו. לכן עכשיו יש רדיפה פוליטית לעמותות השמאל כמו בצלם, כמו שוברים שתיקה, ולא רק לתנועה האסלאמית, לא רק לעמותות החברתיות ההומניטריות שהוציאה מחוץ לחוק. ועדת המעקב העליונה הודיעה או הכריזה על ה-30 לינואר, סוף החודש הזה, כיום בינלאומי לתמיכה בזכויות של האזרחים הפלסטינים בישראל. ב-30 לחודש יערכו כינוסים בכ-30 בירות בכל העולם, בכל היבשות, בשתי האמריקות, באירופה, באסיה, באפריקה, על מנת להזדהות עם זכויותיהם ועם דרישותיהם של האזרחים הערבים במדינת ישראל. חוץ מהיום הסולידריות ב-30 לחודש, איזה עוד צעדים ועדת המעקב מתכננת כצעדי מחאה או מאבק פה? השאלה בעצם אומרת הרבה בתוכה, שהתקשורת מתעלמת ממה שקורה בקרב הציבור הערבי. אנחנו מאז ההחלטה על איסור העמותות ואיסור התנועה האסלאמית, אנחנו קיימנו עשרות פעילויות, כולל שביתה כללית, כולל תהלוכות. מסיבת העיתונאים שקבענו באחד מבתי המלון בירושלים המזרחית, באה המשטרה ולא הכריזה שמסיבת העיתונאים היא בלתי חוקית, אלא עמדה בפתח בית המלון ומנעה מהעיתונאים להיכנס למסיבת העיתונאים. זה דבר פשוט הזוי לחלוטין. אם מחברים את הדבר הזה עם הוצאת המוסדות העיתונאים, את העיתון סוט אל-חק ואל-חורי, שבו עובדים 45 עיתונאים, שיש להם תעודות של לשכת העיתונות הממשלתית, ויש את השתיקה הזו בכלי התקשורת בישראל, אני חושב שזה אות עניות או סימן עניות התקשורת הישראלית, שאינה מזדהה עם שמזדהים עם עמיתיהם הערבים שנרדפים על ידי ממשלת ישראל.